גאון חוגג היום יום הולדת 77. עכשיו אנחנו לפינת החלון האחורי של חוקר המוזיקה דודי פטימר, גם היא עוסקת היום ביהורם גאון. חרש פרח פעמון בשדה אצל ארון, דין דון דין דין דון, דין דון דין דון, דין דון דין דין דון, דין דין דון. אז אחי הוא הקטן, חיש ענה הוא מן הגן, דין דן דין דין דן, דין דן דין דן, דין דן דין דין דן, דין דין דן. וענן רם האזין והשיב בקול עדין, דין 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 דין, על ענף, תפתף, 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 תפתף. ברעהו במעוף ותפר על פה הסוף, תפתוף, תפתף, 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 בני נטיף לא הספיק עוד להוסיף, טיף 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 טיף. והמון צנח ושר על גבעה וגיא והר, מטר מטר טר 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 טר, מטר מטר טר טר טר. שלום לחוקר המוזיקה דודי פטימר. היי דודי. שלום אפרה, מה שלומך? יופי, חג שמח, ומזל טוב ליהורם גאון. כן, מדובר בשיר נדיר של יהורם גאון, שלא ראה אף פעם למעשה על דיסק או תקליט. זה שיר, שיר ילדים כזה משנת 67, מסדרת שירי ילדים שנעשו באותה תקופה. השיר הזה הוקלט סליחה שנייה, השיר הזה הוקלט ב-67? כן, שנת 67. והוא נשמע אותו דבר כמו היום. מדהים שהוא נשמע אותו דבר. כן, בדיוק. הקול שלו קצת צעיר, אבל אם שמת לב, טיפה. בכל זאת עברו כמה שנים. כן. מי שכתב את השיר זה משה דפנה, שהוא אחראי לשירים כמו אמא יקרה לי, היורה, אודי חמודי וכו'. והלחן הוא די עממי של ווילי אליאס. וזה שיר ממש חמוד כזה, של ילדים שדי התפספס לדעתי. ככה זה נשמע. מה עוד הבאת לנו של יהורם גאון לכבוד יום ההולדת שלו? כן, אז מה שהבאתי זה למעשה ההקלטות הסולו הראשונות של יהורם עבר. הוא היה הרי בגשר הירקון, להקת הנחל, אבל הקריירה הצבאית שלו הוא התחיל דווקא בהקלטות שירי לדינו שהוא עשה עם שמעון כהן, המנצח והמוזיקאי, בשנת 65, והבאתי לך שיר לדינו של יהורם, שלמעשה פליט אותו אחרי זה עוד פעם בהחלטה מחודשת. אבל מה שאנחנו נשמע זה הקלטה שלא יצאה בגרסה הזאת. שאנחנו נשמע זה שיר בשם אדיו קרידה. אדיו קרידה. דודי פטימר, חוקר המוזיקה. תודה רבה לך. תודה רבה לך, אפרה. עם זה אנחנו מסיימים את המהדורה שלנו הערב. נגיד לכם שמחר, 19:00, אנחנו נפגשים במופע הרדיו שלנו מהצוללת הצהובה, השבוע עם נסרין קדרי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה ליוסי כסיף האורך, גיא זגרון על הביצוע הטכני, אני אופרה לחמי. מיד אחרינו פסקול ישראל. חג שמח.